היפה האצילית הזאת זאת גרציה, היא חתולה בוגרת, בת 4 שנים, היא חתולה יפה ומקסימה, היא מחפשת בית יחסית רגוע, שקט, לא עם ילדים קטנים שיציקו לה, היא מעדיפה אנשים בוגרים, עם הרבה סבלנות שידעו להבין את ההתנהגות שלה, יש לה סבלנות שהיא מוגבלת, אבל היא חמודה ומתוקה ויפה ופרוותית ונעימה, וכיף להתקרבל איתה בחורף, אז בואו לאמץ אותה.